גיא בוכלטר, שלום. בוקר טוב. מה שלומך? נפלא. יופי, אני שמח שבאת. גיא, זה לא סוד, אתה מעצב כבר הרבה שנים, נכון? נכון, מעל 20 שנה. אז כשאתה מעצב לאנשים בתים, כל בן אדם הוא משהו אחר, נכון? נכון. אז בוא קצת נדחף את עצמי פנימה ותעצב לי בית. אז בוא נעשה פגישה ראשונה כזאת, אכפת לך? הדבר הכי חשוב שאני עושה זה למעשה לומד את האנשים שאני הולך לעשות להם בית, לומד את הסגנון חיים שלהם. כל אחד חי אחרת, יש משפחה שעיקר חייה בסלון, יש משפחה שאוהבת לחיות במטבח, יש אנשים שרק רוצים שילדים יהיו בחדרים. בסופו של דבר, לא כל בית דומה לשני, ואת זה אני עושה. אז איך? אז אתה עובד לפי מה? לפי טרנדים? בשום פנים ואופן לא. אחרי 20 שנה שלו, כמעט 25 שנה של עבודה בעיצוב, ברור שטרנד זה משהו שהוא באמת בא וחולף. נכון. בית זה משהו שמתפתח, אנשים גרים בו לאורך המון שנים, ועם השנים אוספים כל מיני דברים, ויוצרים איזשהו עולם שלם שהוא שלהם. נכון, אז יש לי שאלה, אבל בסוף הרי מגיעים אין מה לעשות, סליחה מהמילה הגסה, אבל תקציב, נכון? אני חושב שבעצם מתחילים בתקציב. זאת אומרת, הפגישה הראשונה, מעבר להיכרות הבסיסית עם הלקוחות, מתחילה באיזשהו ניסיון של הגדרה של תקציב. עכשיו, לרוב אנשים חושבים שעיקר התקציב או התקציב כולו אמור ללכת לארבעת הקירות. אני לא מאמין בארבעת הקירות. אני מאמין שצריך לעבוד הפוך. אני מאמין בזה שבעצם בית הוא הדברים שנמצאים בתוכו, ולא בהכרח ארבעת הקירות. ואז אני מתחיל בעצם, אוקיי, מה היינו רוצים שיהיה בתוך הבית? אנחנו מתחילים בספות ובשטיח ובקיר המיוחד ובמיטה, ואנחנו נגיע כמובן לדברים האחרים, אבל צריך לקחת את הדברים האלה שבסופו של דבר ייצרו לנו את הבית בחשבון מההתחלה, ולא להגיע לסוף ולגלות שכן. אז על מה חשוב בעיניך להקפיד? תן לי קצת מינונים. כשאני מתכנן בית, אני עובד בשכבות. אוקיי? מה הכוונה שכבות? הכוונה היא שבעצם הבית הוא לא תמונה דו-מימדית. הבית שלנו בנוי באמת מהרצפה, ויש עליו את השטיח, ויש את הקצוות של המנורה, ואנחנו עולים לספה, ופתאום יש לנו תמונה, ובצד הזה יהיה לנו אקססוריז מסוג אחד, ובצד השני לא בכך חייב להיות דומה לדבר השני, לדבר ההוא. וכמובן שיהיו לנו וילונות ואומנות, שזה מבחינתי זה אחד הדברים החשובים ביותר. זהו, דבר קצת על אומנות, על צבע. תראה, אני גדלתי בבית עם חינוך קלאסי. זאת אומרת, אומנות היא חלק מאוד מרכזי בחיי. זאת אומרת שכשאני מתכנן בית, הרבה פעמים אני מתחיל, פה הייתי רוצה שיהיה ציור של הצייר הזה והזה, וממנו אנחנו נמשיך הלאה. ובסופו של דבר אני חושב שבית נכון הוא בית שמכיל ומחבר את הכל. גיא, אני חייב לשאול אותך משהו כזה, נשמע אישי, אבל אל תיבהל. כמה זוגות רבים לידך? בגלל מה שאמרת, אחד אוהב ככה ואחד אוהב ככה. אני חושב שהניסיון או בכלל עיצוב באיזשהו מקום זה כמו טיפול פסיכולוגי, תהליך של בנייה של בית. וברגע שאתה מהצד מצליח להבין מה באמת חשוב לאחד ומה חשוב יותר לשני, אתה מצליח לגרום להם להבין את זה, וכל עוד אני רואה את ההרמוניה ביחד ושהמינונים מתאימים לי, אז אני מצליח להעביר אותם את התהליך הזה, האמת, בהנאה מלאה. טוב, אז בנימה אופטימית והרמונית זו, שלא מתגרשים אלא שמחים ועוברים ביחד לגור בבית, אני רוצה להיפרד ממך. תודה רבה. גיא, תגיד משהו, אתה אוהב פוקסיה? מת על פוקסיה. אז אני מבקש שכשתעצב לי, תחשוב על פוקסיה. יש. ביי.